הקולות שבים, כתבה ריקי זקן. קבעתי עם הים פגישה, השמש בשמיים התרגשה. אמרתי לים, חכה לי היום, כי אני בא. העננים בשמיים ציירו לבבות של אהבה. כן, כולם חיכו לי, ידעו שאני בא. קבעתי עם הים, היום, פגישה. הגעתי בזמן, לבוש היטב, עם חיוך ובגד ים. הגלים קראו במהר, מעיפים קצף לכל עבר. גלים לתוך פי מגיעים, גלים מלוכים, השמש מלאה חיוכים. והשמש צועקת, מגיע גל גדול, קפוץ בכל הגובה שאתה יכול. ואז התיישבתי לשחק עם החול, חפרתי, והחול שתק. חפרתי בשקט, והים אמר, הזמן הוא היום ולא מחר. שמחתי לשמוע שגם היה מאושר, ואני החופר לי בשקט בחול הקר, ואני מאושר.